הפורימון קורה היום, ביחד כל הטרומפים קופצים עושים גם צחוקים, ואם קשה ואני עייף אז עושים לי אווירה, אבל הסוף יהיה לי כיף. אף פעם לא אפסיק לקפוץ, לבנות את המבנה הכי גדול. אם אתה טרומפ אתה הכל יכול, זה הזמן לבנות ולצבוע את החופים, לקשט ונשקיע בו ותעלה, איזה כיף הולך להיות. ואם אתה פוחד אז נרגיע, כי אנחנו טרומפס, מי נגיע ויש שם מי לסמוך. בואו לעלות. בכל מכשול אתה יכול לעבור אותו בלי פחד, כולנו כאן ביחד, תטפס ואז תאכל בדוכן של הטרומפים, לא יקר בכלל. פעם לא אפסיק לפעול, את המבנה הכי גדול. אם אתה טרומפ אתה הכל יכול, זה הזמן לבנות ולצבוע את הריקופים, לקשט ונשקיע בו ותעלה, איזה כיף הולך להיות. ואם אתה פוחד אז נרגיע, כי אנחנו טרומפס, מי נגיע ויש שם מי לסמוך. טרומפס זה קצת יותר מכל שחמגיסט אחר, תבין, טרומפס זה קצת יותר. זה הזמן לבנות ולצבוע את הריקופים, לקשט ונשקיע בו ותעלה, איזה כיף הולך להיות. ואם אתה פוחד אז נרגיע, כי אנחנו טרומפס, מי נגיע ויש שם מי לסמוך. ויש שם מי לסמוך. בואו לעלות. וואו, איזה טובה אני לא יכולה, אני באמת צריכה לצאת לקריירה.